שלום רב, אנחנו באימות לפני הבחירות. שלום לחבר הכנסת אילן גילון ממרץ. שלום, שלום. חבר הכנסת אופיר אקוניס מהליכוד. שלום, מודי. הליכוד ביתנו, צריך לומר. נכון. על מה הבחירות? על צביונה, דמותה, עתידה של מדינת ישראל, בטח אחרי הליכוד ביתנו, על צביונה המוחלט של מדינת ישראל. על מה הבחירות? לחיות או לחדול. הבחירות הן מי ינהיג את המדינה בארבע השנים האחרונות, למי יש את היכולות האמיתיות להוביל את ישראל בצורה האחראית ביותר, עם הניסיון הרב ביותר, ואני מוכרח להגיד גם עם קבלות, גם בתחום המדיני-ביטחוני וגם בתחום הכלכלי-חברתי. תגיד, הבחירות האלה זה משאל לציבור בעצם על תקיפה באיראן? כי נתניהו אמר שהוא יתקוף באיראן. אז הנה הוא הולך לבחירות, אם יתמיכו בו מספיק אנשים, הוא יגיד, הנה, בבקשה. הדרך המדינית-ביטחונית יש בה הרבה היבטים. אני לא אדבר על עניינים מבצעיים, אבל למשל, הטיפול בנושא האיראני... לא, יש פה עניין עקרוני. האם זה משאל עם? גם ראש הממשלה בעצמו לא יודע יותר מזה. אתה רוצה שננדב מידע, אפילו עם חבר הכנסת גילון. הם כבר הרסו את מה מאזן ההרתעה, אתה יודע. אילן, אנחנו לא ננדב מידע... להפחיד, אתה בסופו של דבר מאבד את ההרתעה, זה כבר קרה. לא ננדב מידע, היא, זה בדיוק מה ששאלת. השאלה היא מי יוביל את הטיפול בעניין האיראני. האם אנשים חסרי ניסיון, כמו שמציגו את השמאל... מה העניין של ניסיון? הניסיון שלכם הוא ניסיון גרוע. עיתונאים לשעבר, או אנשים שיש להם ניסיון. ובשקר הרבה שנים הממשלה הזאת, חוץ מביטחון סלולרי לאזרחים, היא לא נותנת כלום. אגב, זה לא פחות חשוב. כאילו, מה היא אמרה? לא פחות חשוב. היא אמרה כך, קחו, תדברו על החיים המחורבנים שלכם בזול בטלפון. לא פחות חשוב. חוץ מזה, תראה לו עוד הישג אחד. לא פחות חשוב. בוא נשאל אותך שאלה, בדרך כלל לא שואלים אתכם על איראן. אתם בכלל אופוזיציה בעניין הזה? אתם אומרים, אנחנו נגד תקיפה באיראן? אנחנו אלטרנטיבה שלמה לתפיסת העולם הסחוכה, ההרפתקנית, שאומר, תתפסו אותי. הדברים האלה היו צריכים לאמר באמת בשקט. לא להביא את הרמטכ"ל האמריקאי להגיד, אתם לא שווים שום דבר, כי זה הורס רק את כוח ההרתעה. אבל אתה יודע מה, נדמה שכל מערכת בחירות זה תופסת מרץ לא מוכנה. אחרי המחאה החברתית, אחרי כל מה שקרה, מרץ מוכנה, אתם כמעט ולא מורגשים. אנחנו ישנים בסלון, נעולים נעליים, כי מרץ לעולם מוכנה. מדוע? כי מרץ מציגה אלטרנטיבה שלמה לשלטון הימין בשלושה תחומים. אחד, זה נושא של חלוקת העושר הלאומי, שתיים, זה נושא של חלוקת הארץ, שלוש, זה הפרדת הדת מהמדינה. אלה שלושת הדברים שיש לך היום את הממשלה הזאת, ואני מברך אותם על הייחוד החדש. אני חושב שזה נכון שהם התאחדו, אמין מאותו עניין. ארבע שנים באמת נועלנו על ידי החוקר הטוב, ביבי נתניהו, והחוקר הרע ליברמן, אבל מי שמשל בכיפה זה ליברמן בכל התחומים. בוא נדבר על עניין המדיני. תשמע, אופיר, אתה מבין... מעניין מאוד, דודי, שמציגים אלטרנטיבה, אבל יש דבר אחד שקורה. הציבור לא משתכנע. הציבור לא משתכנע מהעמדות שלכם. מרץ, אני מקווה מאוד, אילן, שתצליחו אולי לעבור את אחוז החסימה. העניין הזה שאומרים לי, אולי תעבור את אחוז החסימה. מי יתמודד עם ביבי נתניהו? עבור מה? על מה? אולי. על זה שיש יותר עניים? על מה? על זה שאנחנו בפחות ביטחון וחסימה? תכף נגיע לענייני כלכלה. מרץ, אולי תעבור את אחוז החסימה. תראה, מה שקורה איתכם, שאתם בעיקר מסבירים מה לא. מה לא לעשות? עכשיו אין יותר תירוצים. יש מפלגת הליכוד ביתנו הגדולה, כבר ארבע שנים נתניהו בשלטון. אולי תגיד מה כן? מה אתם מתכוונים לעשות מול הפלסטינים? נורא מה פשוט. מה הכיוון? נורא פשוט. זה כל כך פשוט שלפעמים השאלה הזאת של מה אתם מציעים, מה אתם מציעים, היא אפילו קצת מביכה. אנחנו מציעים לפלסטינים אוטונומיה רחבה ככל האפשר. סליחה, ראש הממשלה החיים... שלך דיבר על הקמת מדינה פלסטינית. שתי מדינות לשני עמים. השאלה אם הוא שיקר. קודם כל, אני מתנגד לשתי מדינות לשני עמים. אני מודיע את זה לציבור, מודיע לאילן, מודיע לך. אני באופן אישי אצביע נגד מדינה פלסטינית. אני לא מאמין בזה. אז מה, הצהרה בבר אילן הייתה חרותה? זה היה לא לעניין? הצהרה בבר אילן, לשאלתו של אודי, הייתה כבולה בכל כך הרבה תנאים. למשל, הכרה בישראל כמדינה יהודית. האם הפלסטינים חבריך הטובים, אילן? אני הבנתי, אתם מכפילים בשתיים ומחלקים ברגליים. האם הם מאמינים בזה? התשובה היא לא. כלומר, מי לא בא לשלום? מי לא בא למסע ומתן? הפלסטינים, אתה כתב המדיני. אבל אתה רוצה שנבוא למסע ומתן? לא, הוא לא רוצה. בוודאי, למסע ומתן. אתה מתנה לכל כך הרבה תנאים, שהמטרה היא כאילו, זאת אומרת, כמה שיותר תנאים כדי שהם לעולם לא יגיעו. למסע, אנחנו לא מניחים תנאים מוקדמים למסע ומתן. זו מדיניות הליכוד מאז שמנחם בגין קיבל את מושכות השלטון ב-1977. אנחנו מוכנים לדבר עם כולם בלי תנאים מוקדמים. מי ששם תנאים מוקדמים... והם מוכנים להגיע לחלוקת הארץ? מי שלא שום חלוקת הארץ. רגע, גם אותה שום חלוקת הארץ. שום חלוקת הארץ. אז על מה אתם מדברים? אתה מנדב מלכתחילה את הוויתורים? כן, אתה יודע למה? אתה מנדב מלכתחילה את הוויתורים? אז על מה אתה נושא הוא נותן? אילן. ואני מבין שמי שמאמין בנצח ישראל צריך לחלק אותה. אילן, אבל אילן. עכשיו ביבי אומר שתי מדינות לשני עמים. בוא נראה
אם אתה... זה שקר, זה היה בלוף, תגיד לי. אילן, אתה טועה, אני אגיד לך במה. אתה אומר לפלסטינים מראש, אני מוותר על הכל ומחלק את ירושלים. אז למה אתה צריך מסע ומתן? למה? על מה אתה נושא ונותן? אתה יודע, יש... על מה אתה עומד? על מה מרץ עומדת? אני עומד על הסכם שהוא ברובו על קווי... על חלוקת ירושלים? קיבלנו תשובה. תן לו לענות. וחלוקת ירושלים וחלק מהפתרון הקונקרטי, אף פעם לא הסתרנו את התשובה הזו. מה אתם משחקים לנו? לא יקום ולא יהיה. מחביאים, אתם לא מוכנים להקפיא. פקקת התנחלות באיזשהו זה. נכון, אנחנו רוצים... אתה מבין מה השיטה פה? השיטה היא כזאת. נכון. ראש הממשלה מזמין את אבו מאזן לדיון, שר החוץ שלו משחרר את הדוברמנים לנשוך אותו בחצר. זה לא עובד ככה, זה כולה בסופו של דבר כלאם פאדי. איזה דוברמנים ראית? מי שברח מהמסליחה, אודי, מי שברח מהמסע ומתן, רק העובדה, מי שברח מהמסע ומתן עם הפלסטינים. על הדוקטרינה השמאלנית. הדוקטרינה השמאלנית בעניין המדיני אומרת שאנחנו רק צריכים את השותף הנכון. ואז נוכל להגיע, בינתיים מה שקורה, רגע, מה שקורה, ישראל יצאה מעזה, יש שם חמאס. מי בנה את החמאס? חבר'ה, בואו נפקח את העיניים פעם אחת ונראה. הרי החמאס עכשיו גומל לליכוד, משום שהליכוד בנה את החמאס, אלה דברים ברורים. כל פעם, מתוך ניסיון להראות שאין פרטנר, ואגב, דרושים שניים לטנגו, זה נכון, אבל זה שיודע ומיטיב לרקוד יותר, הוא שמוביל את הריקוד הזה, וזו מדינת ישראל. כדי להוכיח שאין פרטנר, כל הזמן החליש את המסכן הזה, אבו מאזן, חיזקו את הגורמים הכי פונדמנטליסטים שיכולים להיות, פלסטין ביתנו עם ישראל ביתנו, עובדים אלה עבור אלה. אילן, הקונספציה... בוא נדבר גם, יאללה חברתי, סליחה, הקונספציה, סליחה, אודי, אודי, הקונספציה הזאת קרסה. שמענו את עמדתך, אנחנו ממשיכים הלאה. אתם פשוט קשלתם, פעם אחר פעם. אילן גילון, נתניהו אומר, שהוא הולך לבחירות על יוקר המחיה. אז בוא נדבר גם על העניין החברתי. אין עניין חברתי. כל הפוליטיקה עוסקת רק בדבר אחד. מי מקבל ומי משלם. במדינת ישראל הכלכלה בנויה על כך שפחות אנשים כל הזמן מקבלים יותר, ויותר אנשים מקבלים פחות. מדינת ישראל צריכה הייתה, על פי תפיסתה של מרץ, להיות אותה מדינה שיש לה אחריות של שנות ה-50 עם המשאבים של שנות ה-2010. זה קורה בדיוק כפוחו של דבר. מה זה אומר להיות רובינוד? לקחת מהשרים לחלק לעניים? אבל כל מדינה מתנהלת על פי תשתיות, מיסים ותשלומי העברה. מה היית משנה? אני קודם כל הייתי מאחד את המיסים, הייתי משחרר את הנושא של הביטוח הלאומי ממבחן ההכנסה, מעלה למעלה, בהחלט למעלה, בדרגות העליונות מאוד את המיסים, הולך למס מס עקיף, מפחית אותו, והולך למס עקיף שהוא רגולטורי, לא על כל דבר, לא על מזון. 100%. מיסים עקיפים לא, מיסים ישירים הרבה יותר, כספים כלואים לשחרר, מס חברות כן, מס ירושה כן, אני אוהב מיסים. יפה מאוד. האמת שאתה יודע, עם כל המחלוקת עם אילן, והיא עמוקה מאוד, אני מאוד מעריך את הכנות שלו. מכיוון שאילן אמר דבר מאוד, שכדאי שכל הציבור ישמע אותו. בעצם התפיסה של השמאל הסוציאל-דמוקרטי, יש אומרים אפילו סמי-קומוניסטי, מה היא אומרת? אנחנו נעלה מיסים, אתם רוצים להעלות מיסים. ודאי. ודאי, שמעת? אם אני חייב למדינה, ודאי. אתה מדבר על מיסים? עכשיו אני אספר לך, שאל אותי. רגע, ראש הממשלה בנימין נתניהו, כל המשנה הכלכלית שלו הייתה להורדת מיסים. נכון. הלך להורדת מיסים, ישירים. ובסוף העלה אותם. אני חי במדינה שמורה עובדת, מורה עובדת 25 שנים. גם את המע"מ, גם את המס הפרוגרסיבי שפוגע בדיוק בשכבות החלשות. אז איפה המדיניות הכלכלית שלו? קודם כל אני אגיד לך, אני חייב לך תשובה. מורה עובדת 25 שנים, מקבל משכורת של מנהל בנק בחודש אחד. מה אתם מדברים? התשובה היא שקודם כל המיסים הישירים על האדם העובד ירדו במתווה מאוד ברור מאז 2003. כלומר, מס ההכנסה הישיר על כל אזרח בישראל... אבל האדם הזה שמרוויח שכר מינימום בכלל לא בסף מס, אופיר, למה אתם מרמים כל הזמן? אילן, אף אחד לא מרמה. הרי הבעיה היא בעיה במע"מ, הבעיה בדלק, במים, על תרופות. אני ביקשתי להוריד מס על תרופות. אתם הרי, לא, לפי הגישה... אתה מדבר על הורדת מסיכה. אבל היום הציבור בישראל מרגיש שהוא משלם יותר על מים, על דיור, הוא מרגיש שהוא בקושי מצליח לגמור את החודש. יותר ויותר אנשים מרגישים שהם נחנקים. זה אחריות שלכם. קודם כל, אני מסכים שיש עוד הרבה מאוד מה לעשות בתחום הכלכלי-חברתי. למשל, אילן ציין את זה, הצעת החוק לביטול המע"מ על מוצרי יסוד, מים, חלב, וכל מוצרי הלחם, היא של חבר הכנסת אקוניס, מהמפלגה הזאת הלא חברתית לכאורה, של הליכוד. לא נדבר על הפי בגוף שלישי. זה מגיע לשלב הזה. שלי, אבל לא, אני חייב להגיד לך בעניין. אני רוצה לדבר אתכם על מנהיגות. שורת ההישגים. המדינה הזאת לא אחראית לגורה על אזרחי היום. שורת ההישגים הכלכליים החברתיים. אני רוצה לדבר אתכם על מנהיגות. יש בז. אילן גילון, יש לי שאלה עליך. תראה, אנחנו רואים את הייחוד
בין הליכוד לישראל ביתנו. אני מברך על זה. יש מנהיג. זה נכון. שמצליח. לא יודע אם ז'בוטינסקי אוהב את זה, אבל אני אוהב את זה. יכול להיות שגם בגין לא אוהב את זה, אבל יש מנהיג שמצליח לאחד סביבו כוחות, לאחד את הכוחות בימין כדי שיתמכו במנהיגותו. ולעומתו, מול הימין הגדול, יש שמאל אחד מפוצל שלא מצליח להתגבר על בעיות אגו. איפה המנהיגות של השמאל? אני מתחרפן מהשאלה. עבור מה? עבור זה שאם יש, תדע לך. אודי, אם יש זקן אחד במדינת ישראל, שבבוקר קם, והוא צריך להחליט בין אם הוא לוקח תרופה, או שהוא אוכל פרוסה, כל הציונות לא שווה לשום דבר, וכל המנהיגות הזאת, למה היא מביאה? מדברים לי על צמיחה, שליש מהאזרחים במדינת ישראל, עוד מעט הם עניים. השאלה שלי פשוטה. יש את מרץ עם 3 מנדטים, ויש את העבודה עם כך וכך בסקרים. איפה המנהיג של המספר המנדטים של השמאל? הרי המטרה שלכם זה להפיל את נתניהו. איפה המנהיג של השמאל? שגידו, זה האיש שהוא אלטרנטיבה לבנימין נתניהו. הרי מה הביא נתניהו בארבע שנותיו ובכל ממשלותיו? אבל מי אלטרנטיבה? כל אדם שאיננו בנימין נתניהו כמעט, כולל האנשים שיושבים בתוך האולפן הזה, כולל האנשים שיושבים בתוך האולפן הזה. מה העניין? אלטרנטיבה למה? תסביר לי למה. לתהליך שלום שלו, שלא מתרחש. לכלכלה מופקרת וחוסר אחריות על אנשים, לזה שבן אדם צריך לחכות למיטה בבית חולים ארבעה חודשים, לזה שילד מיוחד צריך לא לקבל את ה... אילן, אולי... למה? תסביר לי מה ההישגים. אולי תשתה כוס מים, אולי תשתה. חוץ מאשר הנושא של הביטחון הסלולרי, שוב, כדי שאנשים יוכלו לספר על חיים המחורבנים. אופיר אקוניס, לך מצד שני יש מנהיג, לא סתם זה, כבר נהיה המנהיג, עוד בת קדנציה שלישית, אולי רביעית, הוא לא מדבר איתכם על שום דבר, לא על האיחוד לא ידעתם, על שום דבר שקורה בתוך המפלגה אתם שומעים כתכתיב מלמעלה. זה הדמוקרטיה, זה הדמוקרטיה הליברלית שלה הטיף ז'בוטינסקי ואחריו בגין, עליהם השלום. קודם כל, יש אילן, שורה ענקית. של הישגים כלכליים חברתיים, לפחות תפרגן על חינוך חינם, על הסלולר, על טיפולי שיניים חינם אדוני, לילדים. אדוני, יש לי נכד תפרגן. שהלך לאותו חינוך טוב. חינם של טרכטנברג שאתה אומר. 100%. אותה גננת שהייתה על... מה לגבי? למה אתם... רק רגע, יש לי שאלה על המנהיגות. אני אענה לך. תגיד לי, מה לגבי המנהיגות הלא משתפת של מר נתניהו? יש לי שאלה, אני אענה לך. למה אתם כל כך בפאניקה? אתם עומדים פשוט... למה אתה חושב שאנחנו בפאניקה? תגידו מה ההישגים שלכם. אתם עומדים להיעלם. יש יותר עניים במדינת ישראל. אתם עומדים להיעלם. כל הדברים שאתה אומר, אתם עומדים להיעלם. אנשים יש להם ביטחון בריאותי יותר. אתם עומדים להיעלם בבחירות הקרובות. חברים, זה הזמן לעצור. זה נימוק רקוב. זה נימוק אמיתי. וזה הלחץ שאתם נמצאים בו. אילן, וזה הלחץ שאתם נמצאים בו. אם אולמרט יהיה מנהיג השמאל, למרות ההרשלה שלו, אתם תתמכו בו? אם היו אומרים עליי 10% ממה שאומרים על אולמרט, לא אפילו לא בבתי משפט ברחוב, הייתי נכנס לבור של 200 מטר מתחת לאדמה, ולא יצא משם מפת הבושה. אנשים כמו דרי, כמו אולמרט, כמו כל האנשים שמורשעים בבית המשפט, מתוך 8 מיליון אזרחים, לא צריכים אותם דווקא. אני ממש לא מקבל. אילן גילאון מרץ, אופיר אקוניס ליכוד, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה. תודה.